שיצא בשליחות ממשלות ישראל, כולל ממשלות השמאל, לגור ביהודה ושומרון. הוא חשב שהוא חלוץ, הוא חשב שהוא מיישב את הארץ, אני רוצה לראות אותו אומר ועושה את מה שעשה הגרעין המייסד של קיבוץ אלרום בגולן, שהסעיף הראשון לאמנת הישיבה שלו על הקרקע, כשתקרא לנו ממשלת ישראל לסיים את שליחות החלוץ שלנו, נניף את דגל ישראל ונחזור הביתה בגאווה. אני מחכה לראות את המתנחל הזה שאומר, שלחתם אותי לשליחות, אני גם אחזור ששליחותי תסתיים. ואני מודיע לכם שאני מקים מקהילתי את אלה שעושים את הדברים האלה. לכן, לפני שמתנפלים על הכללות, תראה לי שאתה שומע. תראה לי שאתה אחר, תראה לי שאתה לא אותו דבר. עכשיו, לגבי מה שקרה... אני רק רוצה להגיד משהו על נימוסים והליכות, כי לי הפריע מאוד גם הלשון של המניפסט. זה לא הפריע לי לרגע להצטרף. ואני כל פעם שהם אומרים לי את הדבר הזה, אבל זה כתוב בגסות, אבל זה זה. מה אנחנו בגן ילדים? זה כמו שהם רוצים לעשות מהפכה, אבל אומרים, אבל יתלכלכו לי הבגדים. מה זה משנה עכשיו? יש פה עומדת לטבוע הספינה הציונית. אנחנו עוסקים פה בנימוסים והליכות ומי יעלב? זה מה שמעניין עכשיו? זה לא אכפת לי אם צריך לתת סתירות ולהעיר אנשים מהשינה, אז קדימה. אז קדימה לעשות את זה. ומי שיש לו אג'נדה שלא יתנצל פה בעניין הזה, ולא יגיד, אנחנו שמאל אבל אנחנו מצטערים על זה. אנחנו לא מצטערים על זה. אנחנו פה, האג'נדה שלנו היא תפיסה ריאליסטית של המצב. אני כל השמאל נהיה חולה במחלת הפוליטיקלי קורקט, ואת זה אי אפשר להגיד, כי זה לא יפה, כי זה אומר כאילו אתה לא נותן אייג'נסי לצד השני. מה קרה עכשיו עם אמיר בניון והשיר שלו? כל הדבר הזה, כל השטויות האלה עכשיו, זה לא יפה להגיד, אני אומר כבר בכל מיני מקומות, אין אף דמוקרטיה ערבית אחת, אומרים, זה לא יפה להגיד. וואלה, זה לא יפה להגיד, אבל מה אם זה נכון למשל? אז אם תהיה פה מדינה דו-לאומית ויהיה פה מיעוט יהודי, ישחטו אתכם, על מה אתם מדברים? תקראו את אמנת החמאס. כתוב שם שזה מצווה להרוג כל יהודי באשר הוא יהודי. כתוב שם שהאבן שמאחורה מתחבא יהודי קוראת למוסלמי ואומרת לו, בוא תהרוג את היהודי שמתחבא מאחוריי. אז עם הדבר הזה אנחנו צריכים לעשות עסקים, עכשיו אנחנו צריכים להיות פוליטיקלי קורקט עם זה. מאז הנאצים אף אחד לא החליט באופן גלוי כל כך שזה מטרה מוסרית להרוג יהודים. אז מספיק לקשקש פה בקומקום על זה, אנחנו צריכים להסתכל בעיניים לדבר שאנחנו עומדים מולו.